בוקר טוב לכם, צהריים, אחר הצהריים, מתי שתראו את הסרטון הזה. אני רוצה להזכיר לכם, בכל מקום שאתם נמצאים בדרכים, לחדש את הקרם הגנה מהשמש, לחבוש כובע. הקמטים והקטמים לא אוהבים קרם הגנה וכובע, כי אז יש להם הזדמנות לצאת, אז לא ניתן להם את האפשרות הזאת. יום נפלא, סוף שבוע נהדר, תשמרו על עצמכם, להתראות.